שלום איתמר, בוקר טוב. בוקר טוב לך. איתמר, עוד לפני שנסביר, בוא נראה כבר קטע אחד שאתה מצאת עבורנו. استقلال دولة إسرائيل عندما تقول إسرائيل إنها تحتفل بعيد استقلالها هي استقلت عن من؟ يعني من الذي كان يحتل دولة إسرائيل حتى تحتفل بذكرى تخلصها من هذا الاحتلال؟ كذبة كبيرة كذبة كبيرة. تمر الأيام، تقوم الثورة الفلسطينية، الرواية الفلسطينية الآن تنتشر في كل مكان في العالم. نريد أن نوضحها وأن نضحض بها الرواية الصهيونية الغربية الاستعمارية التي رويت كذبا ونفاقا ودجلا، لنقول هذا هو الشعب الفلسطيني والنكبة موجودة وليس هناك استقلال. איתמר, say no more. חמוד אבאס, מנהיג הישות הפלסטינית. בדיוק ככה. מה ששונה בין הרשות הפלסטינית לחמאס, רשות הפלסטינית לפעמים אומרים, ישראל קיימת וזה עובדה, אבל זה לא אומר שלישראל יש זכות קיום. וזה המסר כאן של מחמוד אבאס. לישראל אין זכות קיום, העצמות שלנו זה שקר, הקיום שלנו זה שקר. לא היה לנו כאן עבר, כך הוא אומר כאן. לא היה ליהודים כאן עבר, ולכן אין להם זכות קיום. הם קיימים, זה משהו טכני, זמני, אבל אין להם זכות קיום. וצריכים להבין את זה, כל מי שרוצה, כמו שאמרת בהתחלה, לשים את הרשות הפלסטינית הזאת אחראית שוב על עזה, ואחראית על יהודה ושומרון כמדינה, יבין שכל הילדים יגדלו על השאיפה שהישות הציונית שאין לה זכות קיום, בסופו של דבר לא תתקיים. כן, אז אם אנחנו מדברים על אבו מאזן עצמו, יש אומרים, הוא כבר מבוגר, אולי מתבלבל בדבריו, מה שוודאי לא נכון. אז בוא נראה קטע נוסף, הפעם יועצו של אבו מאזן, הנה מה שהוא אומר. العالم أنشأ إسرائيل وجعلها دولة استعمارية تمثل دول الاستعمار القديم اللي كانت بتقود بريطانيا ودول الاستعمار الحديث الذي تقوده الولايات المتحدة الأمريكية. כן, פה אנחנו כבר אולי עולים מדרגה אפילו, זה כבר העולם כולו. בדיוק, וזה דבר שכבר הבאתי לכם, העניין קשור לזה, העולם הקולוניאליסטי, האירופאים, האמריקאים, לא רוצים יהודים בתוכם, ולכן הם יזמו והקימו את מדינת ישראל כדי להיפטר מהזבל האנושי, הפסולת האנושית, כך הם מגדירים את ישראל, כך הם דירו לא בזמן, רצו להיפטר מהזבל האנושי, ולכן קמה מדינת ישראל. ברגע שיש כזה השקפת עולם, וככה מחנכים את הדור, זה שחותמים עם ישראל, או עושים הסכם אוסלו, או הסכם אוסלו 2, 3 או 5, זה לא ישנה, זה לא ישנה. התודעה הזאת הוא כל כך עמוק היום בתוך החברה הפלסטינית, אחרי שנים, שנים של חינוך ותעמולה פנימית. אני לא חושב שיש אפילו אחוזים קטנים של התושבים שם, שמסכימים שליהודים יש זכות קיום במדינה שלנו. כן, ובאמת כשאנחנו מסתכלים על הדבר הזה ומנסים להבין איך אנחנו צריכים, אמורים, לקיים איזשהו דיאלוג עם האנשים שמדברים עלינו, על מדינת היהודים בצורה הזאת, לאיזה מסקנה אפשר להגיע, איתמר? המסקנה היא שאנחנו חייבים להיות חזקים. כל שיחות איתם צריך להיות שיחות טכניות למען ביטחון. אסור אפילו לתת להם חלום שיהיה להם מדינה עצמאית, בגלל שברגע שהם חולמים מדינה עצמאית, הם חולמים על זה כצעד, כצעד בלבד בהמשך ללחימה נגד ישראל, כמו שקרה עכשיו ברצועת עזה. אז על מדינה אסור לדבר איתם, רק על סידורים ביטחוניים, על דברים חינוכיים, על פשוט ניהול היומי של החיים שלהם. כך צריכים לראות אותם, וכמובן להגביל אותם כמה שיותר מבחינת שטח, בגלל שכפי שאנחנו ראינו,
כל מטר שהם מקבלים הופך להיות מקום לבניית מנגנוני טרור. כן, ממש כך. איתמר מרקוס, מנהל מכון המחקר מבט לתקשורת הפלסטינית, תודה רבה לך על החומרים החשובים מאוד והמפקחים הללו שאתה נותן לנו. תודה. בוקר טוב לכם.